כשהחורף מגיע, הטמפרטורות יורדות, וברוב אזוריה של הארץ נדרש חימום בבתים. בישראל ניתן לקבל חלק משמעותי מהחימום הנדרש באמצעות ניצול אנרגיית שמש. ניתן די בקלות להגיע לטמפרטורות נוחות בבניינים. לצורך חימום באנרגיה סולארית נדרשים פתחים מזוגגים גדולים יחסית בחזית הדרומית החשופה לשמש. אבל ככל שהחימום נוח ויעיל, יש לו תג מחיר. עוצמת התאורה הטבעית בחלל המחומם גבוהה בהרבה מהרצוי. חפצים בחלל המחומם דוהים ומתבלים, רהיטים, תמונות וכל תכולה אחרת. הטמפרטורה המוחשת על ידי אדם הנמצא בתוך כתם השמש גבוהה בהרבה מהרצוי וגורמת לאי נוחות טרמית. בקיץ השמש יוקדת, חם. בתנאים אלה פתחים מזוגגים, לא רק אלה הדרושים לחימום בחורף, הופכים לנטל טרמי ואנרגטי. הדרך היחידה למנוע התחממות היא למעשה ביטול החלון, הצללתו וסגירתו בדרך זו או אחרת. אלה בנייני משרדים בתל אביב שחלונותיהם נחסמו. בנייני משרדים רבים בתל אביב נשארים למעשה חסרי חלונות בעונת הקיץ. החללים מאחורי החלון הופכים לסגורים, כמעט אטומים, ללא קשר עין עם החוץ. עכשיו נדרשת תאורה מלאכותית ומיזוג אוויר. אנרגיה מבוזבזת ותנאי השהייה בחלל גרועים. בבנייני מגורים פרטיים נפתרת הבעיה בדרך כלל על ידי סגירת התריסים. ושוב נוצרים חללים חסרי חלונות למעשה. בדיקת זיגוג מסחרי קיים העלתה שאי אפשר לפתור את הבעיה באמצעות זיגוג חכם. מה שטוב בחורף יהיה רע בקיץ, וכמובן גם ההפך נכון. הפתרון, חלון לכל עונה. זהו חלון העונות. לוח הזיגוג של החלון מורכב בזיגוג שקוף. רצוי כמובן זיגוג כפול ומומלץ ציפוי לואו-אי. במרחק 4 עד 5 סנטימטרים מהלוח השקוף מורכב לוח זיגוג בולע העשוי מזכוכית שקופה בגוון אפרפר. בתחתיתו ובראשו של הלוח הבולע פתחים לכל רוחבו, דרכם אוויר יכול לנוע בין לוחות הזיגוג. בחורף הזיגוג הבולע מופנה כלפי פנים. קרינת שמש קצרה עוברת דרך הזיגוג השקוף ופוגעת בזיגוג הבולע. זה מתחמם מאוד, מגיע ל-50 עד 60 מעלות צלזיוס, ומתחיל להקרין פנים החום בקרינה ארוכת גל בלתי מזיקה. כתוצאה מהתחממות הזיגוג מתחילה גם זרימת אוויר בין לוחות הזכוכית. אוויר מהחלל נכנס ותהן בתחתית החלון ויוצא למעלה מחומם. מערכת החימום פועלת בקרינה ובהסעה. מתקבלת מערכת יעילה לחימום בהשוואה למערכת רגילה של חימום בקליטה ישירה. כחול חלון העונות, צהוב חלון רגיל. כתמי השמש אינם מחממים עוד. עוצמת האור בחלל יורדת כתוצאה מהוספת הלוח הבולע, וכמובן הדהייה נפסקת. בקיץ הזיגוג הבולע מופנה כלפי חוץ. קרינת השמש הקצרה פוגעת בו והוא מתחמם. עם החימום הזיגוג הבולע פולט קרינת חום ארוכת גל אל החוץ וגם לכיוון הזיגוג השקוף. אבל מאחר והקרינה הזו ארוכת גל, אין היא יכולה לחדור אל החלל דרך הזיגוג השקוף. גם במצב זה זורם אוויר בין שני לוחות הזיגוג. זהו אוויר חיצוני המקרר את הזיגוג השקוף לטמפרטורה קרובה לטמפרטורת האוויר החיצוני. זוהי מסגרת החלון החיצונית שמתחברת לקיר בו מותקן החלון. זהו מכלול הזיגוג המסתובב. הזיגוג השקוף הוא כפול. בתחתיתו ובראשו של מכלול הזיגוג פתחים למעבר אוויר בין לוחות הזיגוג. מכלול הזיגוג מסתובב על ציר אנכי המחובר למסגרת החלון החיצונית. בין המכלול לבין המסגרת בתוכה הוא מסתובב מותקנים אטמי גומי. זוהי מסגרת קשיחה נוספת, לא מזוגגת, הקובעת את מכלול הזיגוג המסתובב במקומו ואוטמת את החלון מפני מעבר מים ואוויר. ניקוי החלון פשוט.
המרווח בין לוחות הזיגוג ניתן לפתיחה מהירה. הזיגוג הבולע מותקן על ציר, ומאובטח במקומו בנעילה פשוטה. בחורף כך נראה החלון מתוך החלל. וכך מעבירים את החלון ממצב חורף למצב קיץ. בקיץ כך נראה החלון מתוך החלל. גם המבטים החוצה דרך החלון אפשריים ואף משתפרים. וחשוב אולי מהכל, גם אנרגיה נחסכת, והרבה. וכשמגיע החורף מסובבים שוב את החלון.